טוב חבר'ה, יש לי פה הזמנה, ההזמנה היא כזאת, פלייסטיישן 3 עם שלט, God of War Ascension, שלדעתי הוא underrated, ו-Pro Evolution Soccer 2010, כל זה 330 שח, עם המשלוח זה יוצא 360 שח דרך חברת דן. עכשיו אני אף פעם לא עשיתי משלוח, האמת, אני אספר לכם משהו, זה המשלוח הראשון שאני אורז, אז בואו נארוז את זה ביחד ונראה איך זה יוצא. יש לי פה נייר פצפצי, מה שאני הולך לעשות, אני הולך כאילו לחתוך יריעה, לקפל את זה ככה, ולקפל את זה ככה כאילו, אתם רואים, ופה נוצר פדינג די נחמד, ואז לעשות עוד שכבה של זה מהצד השני, לא, האמת שזה לא הגיוני, באתי להגיד כי זה לא מגיע עד הסוף, אבל בעצם אני פשוט אמשוך פה עוד יותר, אהפוך את זה כלפי מטה ואשים עוד שכבה. שימו איתי את הסלוטייפ, סלוטייפ ASMR. טוב, זה יוצא לא טוב ככה. טוב, ארזתי את הפלייסטיישן ואת השלט, ואני הולך לשים את זה בתוך זה, שזה מעטפה עם נייר פצפצים מבפנים, ככה שזה highly secured, ועל זה אני הולך לכתוב שביר, זהירות, ככה שזה highly secured. את המשחקים ואת הכבלים אני מאמין שאני לא צריך כאילו לעטוף בנפרד, כי זה כבר פצפצים, זה יצא לי לשלוח בדואר, וכאילו למיטב הבנתי, בניסיון שלי זה 100% בסדר.